טוב חברים, אני מתחיל את הסרטון האדיר של ברול סטאר. טוב חברים, אנחנו הולכים לעשות סרטון של ברול סטאר עם כל הקלפים האדירים. הנה ברוק הטוב ביותר, יש לו חיצים, פצצות, נדירות. אז אנחנו מתחילים לקלף הבא. ויש את... הנה פוקו הזה שאנחנו אוהבים, פוקו הנגן. יש לו צורה של בוקס הכי טוב, בום. יש לו גם בריכה כאן ומלא דברים. עוד מעט נראה אם יש לנו עוד כזה של ספייק. הנה פן הזה שאנחנו אוהבים, עם כמו כף כזאת, הוא של כיף. הנה הרובה שלה שמכאן יש לה כזה חוט ומגיע לכאן והוא טוב, אז בוא נעבור לקלף הבא. הנה תראו, הנה ספייק, הנה הזה שדיברנו. יש שם את פוקו וגם בפוקו יש את ספייק. הנה בריכה, דברים כאלו. טוב, אז בוא נעבור לקלף הבא. ספייק הבת, הכי טובה. הנה יש כאן את פוקו, יש כאן עוד שחקן אדום פוקו. אז בוא נעבור לקלף הבא. הנה יש לנו את קורוע השתיים הזה, יש לו כזה שתיים כמו של פורטנייט. הנה קורוע זהב. בוא נעבור לקלף הבא. הנה זה החבר של זה שזורק שיקויים. אז אנחנו הולכים, אולי יצא. אז בוא נעבור לקלף הבא. יש לנו גם את פוקו הישן ודברים כאלה. טוב, אז ביי ביי.